טורטיית חזה עוף, עשירה בחלבון וסופר קלה להכנה. כל מה שאנחנו עושים, אנחנו חותכים קצת פטריות, אחר כך גם עגבניות, ואז אנחנו נכין את הממרח שלנו, כף מיוקל, קצת סרירת שנותן טעמים טובים. משם אנחנו עוברים לטיגון של הפטריות, נותנים לזה קצת לקבל צבע, אחר כך אנחנו שמים טיפה סויה, טיפה סרירצ'ה, גם נותנים ערבוב, זה נותן טעמים חזקים לפטריות. ואז פותחים את הטורטיה, שמים מהממרח שלנו, שמים את החזה עוף ואת כל המצרכים שחתכנו קודם, ואז מנסים כמובן לקפל, אני קצת לא משהו בזה, אבל בסדר. מתגלים משני הצדדים של הטורטיה עד שמקבלים צבע שחום. טוב, זה יצא קצת מזעזע, כמו שאתם רואים, לפחות זה נראה סבבה. שיהיה לכם בתיאבון.